ולאכול, אל תפריע. שימו לב חברים. כן, שמנו. אפליקציה ישראלית חדשה, מעניינת מאוד. אפליקציית פפרצי, אני מחזיק אותה כאן בידי, וזו אפליקציה שפיתחו מספר אנשי עסקים, וגם צלם פפרצי ותיק מאוד בישראל, ברק פכטר שמו, והרעיון הוא פשוט מאוד. יש כאן, איפה המצלמה? נראה, הנה, בבקשה, שימו לב, כאן, זו. ככה האפליקציה, מורידים אותה פפרציית, יש כאן כל מיני אפשרויות, ולדוגמה צלם סלב, בוא נאמר שאני רואה את יואב, ובוא נאמר שהוא היה סלב, כאילו, זה... אלכס סלב. לא, דליה זה... לא, גם אלכס, לא, סליחה. דליה זה קטגוריה של דיבות. אנחנו לא בענייני סלבים בכלל. הנה, אז אני אלחץ כאן סלב, ואז מיד אוכל לצלם... אוי, זה מצלם אותי. אוכל לצלם את שניכם. סלב, עכשיו מצאנו סלב. ואת התמונה הזו אני יכול לעלות, לאן? לרשת? לשלוח לאותה אפליקציה, והחברים באפליקציה יבקשו... מוכרים אותה לעיתונים, עושים על הכסף גאוני. כן, עושים כסף, וגם יאמרו, בחר סלב, צריך גם לעדכן את שם הסלב, ויאמרו לך... יש לך רשימה? כן, יש רשימה של מי האנשים ומי אינם האנשים, ואם זה סלב שלדעתך הוא קם והוא קיים, המערכת אומר שהוא... זה בעצם הופך כל בן אדם עם אייפון או אנדרואיד, שזה כולנו, לצלם, הם מקבלים את התמונות, ואז הם יושבים בבית. הנה, צילומים קודם כל יש גם אלמנט... הנה, זה פפרצי של דליה. זה אני בחדר האיפור. יש פה גם אלמנט כלכלי, תמונה כזו היא מנכרת, אתה תקבל כצלם 50%, זו תמונה שלדעתי כנסו אותך אם תשלח אותה לאחד ממערכות העיתונים, אבל כאן אנחנו רואים את יואב שקוע. זו תמונה להוליווד לדעתי, יש לה ערך בינלאומי. זה חיימון, ליד מחם הקפה. זה הבחור שהכין לנו את הקפה. טל מוסרי, טל מוסרי, יפה, הוא יהיה איתך בשעה הבאה. זו התמונה היחידה שאולי יש לה. הוא מסתכל בתוכנית שלנו. זה הסלב היחיד שהיה כאן הבוקר בתוכנית. איך פספסת את גלובומן? דרור הגיע בסוף, הוא חמקמק, הוא יודע לחמוק מפפרצי, דרור. אחלה אפליקציה, קנית אותי. הערב באנשים. ישקיע לך בחור. הערב באנשים כתבה על אופירה אסייג, עיתונאית, מעיתונאיות הספורט הבולטות